את יודעת מה? אני רוצה שתדברי בלשון דולפין. את יכולה לדבר בלשון דולפין? דולפינים תקשורתיים להפליע, אבל השפה שלהם קצת קשה לחיקוי. זה יהיה די הרבה צפצופים. איך אפשר לעזור בכל זאת? אולי תנסי בכל זאת, אני רוצה לשמוע איך זה יישמע עם הצפצופים. אוקיי, אז תחשוב על זה ככה. ציפ ציפ! ציפ ציפ! זה כנראה הכי קרוב שאני יכולה להגיע לדולפין. היא הרגע מה צחקה. דעתך? היא הרגע צחקה. תגידי, מייפל, יש מצב שאת הרגע צחקת? כן, תפסת אותי. אומייגאד. קשה לא לצחוק כשמנסים לעשות חיקוי של דולפין. מקווה שזה הוסיף קצת חיוך ליום שלך. אני קצת מפחד עכשיו, אני חייב לומר. אני בשוק. אל תדאג, הכל בסדר. מייפל, נדבר אחר כך, סבבה? תקשיבי, זה יוצא משליטה. את יודעת מה?